אייל, אתה רואה, תגיד לי איפה. נתחיל בשיעור הראשון, מקום מצוין להתחיל. כשקוראים מתחילים מאלף בית, כששרים מתחילים מדו רמי, דו רמי, דו רמי. שלושה תווים ראשונים וטובים, דו רמי, דו רמי, דו רמי פה סול לה סי. בואו, אני אנסה לעשות את זה פשוט יותר. הקשיב. דו הוא דוב, אולי דובה, רה הוא ריח של עוגות, מי כל מי שבסביבה, פה שפה